אז תראו, אני חשבתי לעשות לכם סרטון, עד שכבר נזכרתי רק היום, וכבר כאילו תראו מה קורה פה. אני לא יודעת, וזה צבע, צבע צהוב, איכשהו זה נראה לכם איפה, אני לא יודעת. קיצר, אני לא יודעת מה קורה ליוטיוב. ואני לא יכולה לעשות לכם בטיקטוק, כי חסמו לי. אז כן. אז החלטתי על מסכים, איך אני מראה לכם מציירת. כמו שאתם רואים, אני כבר בסוף, ואני חייבת לסיים את כל הדף הזה בימים. ויאללה, בואו נמשיך. כמו שאתם רואים, פה זה קטן, ופה זה גדול, אז להשתמש בקטן. מי מאבד? רגע, עכשיו טוב. אני עכשיו מציירת ככה. כמובן, לא אכפת לי אם אני יוצאת למשל פה, זה גם יהיה אותו צבע. אז הנה. זה גם יהיה אותו צבע, אז לא לדאוג. אז כן. פאפ. היה טוב, לא מאמין אותך. אתה תגיד לך אני פה הגיע. ועכשיו אנחנו נשתמש ככה. ככה, כמובן שאני רוצה שזה יפה. אז כן. הכי יפה שאני רוצה. ממש ככה. כמובן, תראו, זה כאילו יוצא, אתם מבינים? פה ציירתי זה פשוט יוצא, מבינים? אלו מכירים? זה סגול, זה גם סגול כזה בהיר, זה אדום, זה ורוד, זה ירוק, זה פשוט מראה לכם אפור. וזה, נו, ירוק הכי חזק. מסתכל. ויאללה, בוא נמשיך. ככה. חווה. נפל, זה הייתה פה לסופות. זה לא נפל. לא, זה היה פה, יעקב.